רוצה את עצמך. זה כל הסיפור, כאילו זה אותו דבר, זה רק לחבר, כן? לכן, מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק איזה רגשות אותו אדם מעורר בך, ולראות איפה הם בתוכך גם בלי קשר אליו, להתמודד איתם, ואז אף אחד לא יוכל... השאלה שהיא כזאת, אם הרגשות שהבן אדם מעורר את זה, בוא נגיד המון סוגים, וקשה לי להבין בדיוק מה... אז בוא תיתן דוגמה, אז בוא תיתן דוגמה, בוא על זה, אוקיי, תן דוגמה, לדוגמה. נגיד אני מרגיש באותו רגע, נגיד שזה קורה, בלגן. אחרי זה נגיד אני מצליח להתקח ולהגיד, הרגשתי כעס, הרגשתי גועל, הרגשתי דחייה, הרגשתי זעם. אוקיי, אחרי זה אתה מאחרי, אחרי זה בסדר, אז אחרי זה אתה מנתח. אוקיי. תתמודד עם זה, אז אחרי זה, ואז לפעם הבאה, שאתה יודע, כאילו... ואז הפעם הזה שקורה, בשביל... לא, אבל יש כמות סופית של רגשות, יש, אתה יודע, אין סוף רגשות. בסוף, פחד, דחייה, גועל, חרדה, לא יודע, משהו, תתמודד איתם. בתוכך. הבן אדם מוציא... בוא, אוקיי, בוא ניתן את זה מאוד זווית, בסדר? מה שקורה אצלך זה בעצם שמשהו מציף בך רגשות מסוימים, יכול להיות שזה כמות של רגשות, רגשות מעורבים, מנוגדים אפילו, בלבול של רגשות, ואתה אין לך פסד או נלחם בשמחה, ואתה מבית שווי משקל. מה שאתה צריך לעשות, זה לעשות את התרגיל הבא. כל פעם במשך היום, מה התרגיל שאני רוצה להגיד לו? אוקיי, כל פעם במשך היום, כשאתה מרגיש משהו, סתם משהו, אתה צריך לשאול את עצמך, למה אני מרגיש את זה? עוד פעם, כל פעם במשך היום, כשאתה מרגיש משהו, תשאל את עצמך, למה אני מרגיש את זה? זה יפתח אצלך את היכולת להבין מאיפה מגיעים הרגשות שלך. וזה אומר שגם כאשר יקרה איזה משהו עם אותו קרוב המשפחה שלך, ופתאום יתעוררו בכלל רגשות, אתה תדע רגע מאיפה הם באו, הם באו מתוכי או באו מחוץ? הבנת? זאת אומרת, אם אתה תפתח את המודעות שלך לכך שכל פעם שאתה מרגיש משהו, לא משנה מה אתה מרגיש, תחושות, הרי במשך היום צפות בך תחושות. אם אתה, כאשר צפות בך תחושות, אתה תבדוק למה אני מרגיש את זה, מה קרה, ליצור לך מודעות בזמן אמת, לדעת אחר כך כשאתה מרגיש משהו, רגע, למה אני מרגיש את זה? אז אני אגיד לך, אז בהקשר הזה, אני אגיד לו מטופלים, שלך? מטופלים שלי, אז אני, גם הם מעוררים המון דברים, ושם אני מאוד יודע לזהות ויודע מה שלי, מה שלי, אבל במצבים אחרים, כי שם אתה מאוד יותר בלגן. אבל אני אמרתי משהו אחר, תסתכל, יש פה שלושה מצבים. יש מצב של מטופלים שלך, כשמטופלים שלך, אתה מראש במוד מסוים, אתה יודע אם הוא אמר לך שהוא בדיכאון, ואתה פתאום חווה דיכאון, אתה יודע, זה בא ממנו. עכשיו, יש את המצב שבו קרוב משפחה שלך פתאום נמצא באיזה דיכאון, ואז אתה גם חווה דיכאון, ואתה לא יודע איך זה הגיע. בזמן אמת אתה לא יודע איך זה הגיע. ויש את המצב של האמצע. מה שאני אומר לך זה תפתח את האמצע. מה זה האמצע? האמצע זה במשך היום. נגיד שאתה רואה טלוויזיה ופתאום אתה מרגיש משהו. אתה רואה סרט, אתה פתאום מרגיש משהו, אתה הולך ברחוב, אתה פתאום מרגיש משהו. זה המקומות שבהם אתה צריך לפתח את המיומנות שלך, לדעת מאיפה באה ההרגשה הזאת. אתה מבין? המטופלים זה המקום הכי קל, כי זה כאילו שקוף שהוא בא לך עם הרגשות שלו, והוא רוצה שתזדהה איתו, אז אתה כאילו יודע שאתה מזדהה איתו. אבל לך במשך היום לסיטואציות. כאילו במשך היום הרי הרגשות שלך הם כל הזמן... פתאום אתה מרגיש חוסר ביטחון, פתאום אתה מרגיש אובר ביטחון, פתאום אתה מרגיש ספק, ודאות, שמחה, עצב, פחד, רוגע. במשך היום תבדוק מאיפה הם באים, זה ייתן לך את האפשרות לראות איך הרגשות באים לתוכך. ואז אם בבת אחת יזרקו לך הרבה רגשות, לא משנה מאיפה, אתה תראה איך הרגשות, כאילו תראה איך הם הגיעו. אתה יודע לזהות אותם יותר טוב. הגיוני לך? אבל השאלה, באיזה רמת דקויות כל שנייה לשאול את עצמי? עד שזה יספק אותך, התשובה, עד שזה יספק אותך. עד שזה יספק אותך. אם אתה נגיד תפתח את היכולת שלך לזהות רגשות בזמן אמת, ואז תגיע למצב שהקרוב משפחה שלך זה מעורר בך רגשות מסוימים, ואתה לא תדע לזהות את זה בזמן אמת, זה אומר שהמיומנות שלך לזהות רגשות לא מספיק טובה. אתה צריך להיכנס יותר לרזולוציות, יותר לעומק, יותר ל... כאילו זה לא בקדש של כל שנייה.
הכוונה היא שכל פעם שצפה בך איזו תחושה כזאת, שאתה לא יודע מאיפה היא, מאיפה היא. נגיד שאתה עכשיו, תן דוגמה לסיטואציה. לא יודע מה, הולך לפעם. הולך לפעם, ואז אתה הולך בתחושה מסוימת. עכשיו, למה אתה בתחושה הזאת? אתה יודע למה. אבל אז פתאום יכולה לקפוץ לך איזו תחושה כזאת, פתאום לקפוץ תחושה כזאת. בדיוק, מאיפה היא באה לפה? אתה נגיד, יכול נגיד, לשבת לאכול צהריים, אתה יודע, אתה כאילו באיזה מוד מסוים, ופתאום מתעוררת לך איזו תחושה מסוימת שהיא לא הייתה שם קודם. איפה באה לפה? תמיד הכוונה, כאילו, ואז אתה בעצם מתבונן, רגע, מה אני מרגיש, איך זה הגיע? מה אני מרגיש על זה, ואז, אם לא יודע מה יקרה, אז אתה, רגע, מאיפה זה בא, מה אני... השאלה הבאה, אם זה הכרחי, שאני יודע כל רגש מאיפה הוא בא, בשביל היכולת לא להזדהות עם הרגשות שונים. אני לא אמרתי לך לא להזדהות עם הרגשות שונים, אמרתי משהו אחר, אתה אמרת, תקשיב. שלב ראשון אמרתי לך, תמצא את הרגשות האלה בתוכך, ותפתור אותם בתוכך. לא אמרתי לך לתרגל כלום. אמרתי לך, תתרגל את המקום שבו אתה אומר איזה רגע שאני מרגיש. הוא מעורר בי גועל, איך אני יודע להתמודד עם תחושת גועל. הוא מעורר בי בושה, איך להתמודד עם תחושת הבושה. הוא מעורר בי פחד, איך מונעים פחד. אבל אז אתה אמרת שאתה לא יודע לזהות את הרגשות בזמן אמת. אתה אמרת, תראה, במכה אחת נוחתים על המון רגשות, אני לא יודע, אין לי למיין אותם בראש, איזה רגש, מה אני מרגיש בכלל. שיש הרבה מאוד עבירות, ואי אפשר לתקן את כל העבירות. כי איך אתה יודע איפה תתחיל לפצל את כל העבירות? לכן הוא אומר, הכי טוב זה לעשות תיקון הכללי. מה זה תיקון הכללי? תתקן את המשהו מסוים, שהוא אם תתקן אותו, אתה במכה אחת תיקנת את כל העבירות. מה זה אומר לגביך? אתה צפים לך רגשות רעים שליליים, שגורם לך להרגיש רע, ועכשיו אתה אומר, אוקיי, איך אני מתמודד עם פחד, איך אני מתמודד עם כעס, איך אני מתמודד עם עצב, איך אני מתמודד עם תסכול, נכון? זה יותר מדי. אתה צריך לעשות, לעקוף את כל זה, לנסות להתמקד בדבר אחד. איך אתה מתמודד עם תחושת רע באופן כללי? אתה צריך לשבת עם עצמך, לשאול את עצמך, איך אני מצליח להכיל רגשות רעים באופן כללי. זאת אומרת, לא באופן פרטי, לא איך אני מתמודד עם רגשות של חוסר ביטחון, איך אני מתמודד עם רגשות של דחייה, לא מעניין. יש הרבה איך תפתור אותם. בזמן אמת, פתאום זורקים עליך 20 רגשות, אתה אומר, רגע, אני צריך מפה, משם, מה אי אפשר? לך על הקו הכללי, איך אני מתמודד עם רגשות רעים? מה זה רגשות רעים? שאתה מרגיש שהמציאות לא כרצונך. אתה צריך לבדוק, כשאני מרגיש רע, במובן הרחב שלו, מה אני עושה. אם תמצא פתרון לזה, אז כבר לא משנה מה תרגיש, יש לך אינסטינקט שהוא יודע לפתור את כל הרגשות. זאת אומרת, אם מביאים לך תרגילים מסוימים, תרגיל ההישרדות, אומרים לך, אם מישהו נותן לך מכה בצד ימין, תזוז ככה, אם נותן לך פה, תזוז ככה, אם פה. עכשיו, בזמן אמת, פתאום באים אליך 20 אנשים, אתה לא יודע, רגע, מה אני עכשיו צריך לעשות? משם, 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 ואתה... מה אני אומר? אתה צריך ללבוש שכפ"ץ, לא משנה מה קורה, אתה מוגן. זה יותר טוב, כאילו אתה צריך לחשוב בצורה יותר רחבה. במקום איך אני מתמודד עם תחושה של גועל, איך אני מתמודד עם תחושה של חוסר ביטחון, איך אני מתמודד עם זה שאני מרגיש רע באופן כללי. כאילו, לך לשורש של הבעיה. איך איזה שאלה ראשון? שואל את השאלה, נגיד שאתה מרגיש רע. באופן כללי, נגיד שאתה סובל למשהו. אתה כאילו הולך למהות, של הרגשות הרעים. איזה רגשות, נגיד, רעים הוא מעורר בך אותו קרוב משפחה? נגיד, זלזול, בוז, כעס, גועל, אשמה,
אוקיי, עכשיו אני אשאל אותך, למה אתה לא רוצה להגיש זלזול? כי... רגול, אני חייב להגיש זלזול. למה להגיש זלזול? כי כלפי... למה אתה לא רוצה להגיש זלזול? כי כלפי קרוב משפחה, כאילו לא בסדר להגיש זלזול. אז מה? אוקיי, לא בסדר. אתה, אוקיי, למה אתה... למה אתה... אז השמה על זה שאני הרגשתי זלזול, אתה בעיקרון צריך לנסות לשאול את עצמך מה אתה עושה כשהמציאות היא לא מה שאתה רוצה. באופן כללי, כאשר המציאות היא לא כרצונך, איך אתה מתמודד עם זה? אם אתה תצליח למצוא טריק איך להתמודד באופן כללי כשהמציאות לא כרצונך, אז לא משנה איך היא לא כרצונך, אתה תתמודד באותו צורה. אתה הבנת מה אני אמרתי? הבנתי מה אמרת. אם לא, אם לא תמצא טריק, איך לחקור עם עצמי טריק להגיד במקום קיצור, ואני שואל את עצמי. קודם מה הבנת? קודם תסביר מה הבנת. לא, אמרתי שאני צריך למצוא טריק שיעזור לי לראות איך אני מכיר ומתמודד עם רגשות שליליים באופן כללי. כן, לדוגמה, נגיד אתה חווה כלפיו זלזול, ואתה לא רוצה לחוות כלפיו זלזול. אתה חווה בוז כלפיו, ואתה לא רוצה לחוות בוז, אתה חווה כעס כלפיו, אתה חווה אשמה, חרדה, ואתה לא רוצה לחוות רגשות עליהם. השאלה הכללית היא, מה אתה עושה כאשר אתה מרגיש רגשות שלא רוצה להרגיש אותם? באופן כללי. מי רוצה להסביר לו? לא, אני מבין, אני רוצה... אז מה? שאלתי מי רוצה להסביר, אולי אתה מבין מישהו רוצה להסביר את זאת. אתה רוצה להסביר? אתה הבנת אבל? מה הבנת? לא, הבנתי. תסביר, תסביר. המציאות לא כרצונה. וזה לא מה שהוא רוצה, והוא רוצה למצוא דרך איך באופן כללי לחיות עם זה שמשהו לא כרצונו. כלומר, אם הוא מוצא את הטריק הזה, אז לא משנה אם זה סביב זה יבוא לו. אז אותו פתרון. כן. איך תמצא את הטריק להתמודד בגלל שהמציאות לא כרצונך? לא, אבל מה שחסר אצלו, מה שחסר אצלו זה שעדיין הוא לא רואה שהוא סובל בגלל שהמציאות לא כרצונו. הוא עדיין חושב שהוא סובל כי הוא חווה רגשות זלזול, כי הוא חווה בוז, כי הוא חווה אשמה, כי הוא חווה חלומות, עוד לא מבין, עוד לא נפל האסימון, שזה לא משנה בכלל מה עובר עליך. יש בסוף דבר אחד שמשנה, אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה. לא משנה מה בכלל קרה, קורה, יקרה, לא משנה. אתה רוצה את זה, זה טוב, אתה לא רוצה את זה, זה רע. לכן השאלה הכללית היא, מה עושים כשהמציאות היא לא מה שאתה רוצה? זה בעצם השאלה הכללית. וזהו, אז אני יכול להגיד שבאופן ספונטני פעם אחת... רגע, מה הבנת עכשיו? לא, שהעניין הוא... למה... בעצם להבין למה אני לא רוצה לחוות, או לא מוכן לחוות, רגשות שליליים. ולמה אתה לא מוכן לחוות? מה באמת הסיבה? שיש לי אולי אמונה שאם אני אגיד משהו, עושה איזה פעולה, אני איכשהו יוכל לשנות את הסיטואציה. אבל למה לך לנסות לשנות את הסיטואציה? כי בסיטואציה הזאת קשה לי מאוד להשלים איתה. ולמה קשה לך להשלים איתה? כי הרבה פעמים יש לי אמונה, או שאני... יכול להגיד משהו ואני לא אומר, או שאני... אבל למה קשה לך להשלים איתה? זהו, קשה לי להגיד מה מבדיל את הסיטואציה הזאת משאר הסיטואציות. אתה מבין שבעצם זה שורש הפתרון, כאילו הפתרון זה או, יש כמה פתרונות אפשריים, פתרון אחד להתמודד עם כל בעיה באופן ספציפי. לדוגמה, כאשר עולה בך רגע של זלזול, איך להתמודד איתו, רגע של כעס, רגע של אשמה, רגע של חרדה, רגע של משהו. Okay. איך להתמודד איתו. זה אופציה א', אופציה ב', זה פשוט למצוא דרך באופן כללי, שאתה מרגיש משהו שאתה לא רוצה להרגיש. מה אתה אמור לעשות באופן כללי? אני חושב שיש יותר מוחדת שאולי אתה מדבר שאני לא מוכן, כאילו לא רוצה להרגיש, זה חוסר אונים. למה אתה לא רוצה להרגיש חוסר אונים? אה...
זה גם לא מדויק. כי בדיוק. כי, אתה, כי הכי גרוע לך זה החוסר אונים, אבל תכלס אתה לא רוצה להרגיש גמור במשך מסוים, לא רק את החוסר אונים, אתה לא רוצה להרגיש. אבל בדרך כלל כשאני מרגיש שכאלה, אני לא מרגיש חוסר אונים. למה אתה לא רוצה להרגיש חוסר אונים? אוקיי, למה אתה לא רוצה להרגיש חוסר אונים? כי... אתה מבין שאם תיפטר מזה, אתה סוגר את הנושא. אם לא, למה אני מוכן להרגיש חוסר אונים? כי ברגע שאני מרגיש חוסר אונים, אני מרגיש שאני לא מסוגל להתמודד. ולמה אתה רוצה להתמודד עם החיים? ואתה לא מוכן לא להיות מסוגל להתמודד עם החיים? למה לא? אני חושב שאני מרגיש חוסר אונים. למה אתה רוצה לדעת את כל סיטואציה? אני רוצה ללמוד להישאר מאוזן ומודע בכל מצב. למה אתה רוצה ללמוד להישאר מאוזן ומודע בכל מצב? כדי שלא יש שום דבר חיצוני שלך. למה אתה לא רוצה שיהיה שום דבר חיצוני שלך לראות אותך? תגיד, כי אתה לא רוצה להגיש חוסר אונים. לא, אבל אמרת את זה כבר קודם. לא, כי אני רוצה... למה אתה רוצה את זה? למה אתה רוצה להיות בשליטה על החיים שלך? למה אתה רוצה להיות בשליטה על החיים שלך? אתה מבין שזה גורם לך להרגיש רע בצורה הזו, נכון? כי אם תשתחרר ממנו, אז הסתדרת. אף אחד לא יכול להכניס אותך לאי נעימות. אבל זה כאילו, לא יודע, זה כאילו... אתה מבין שזה כאילו מעצבן אותי שאתה משתחרר. שאלתי שאלה, שוב פעם. לא, אני אומר שכאילו, כל ה... אתה אמרת שאתה לא רוצה להרגיש חוסר אונים, אתה רוצה להרגיש בשליטה. למה? לא יודע אפילו בשליטה, לא להרגיש חוסר אונים. למה אתה לא רוצה להרגיש חוסר אונים? שוב, העניין הזה שמשהו חיצוני שואט, לא רוצה שמשהו חיצוני שישלוט לי על... כן, אבל אני שואל למה? למה אתה לא רוצה את זה? אתה לא רוצה את זה? לא רוצה את זה. הבנתי, עכשיו שואלתי למה. אל תסביר לי שאתה לא רוצה, זה כבר הבנת, למה? זה אומר למה? כי זה כאילו... כאילו לא הבנתי כלום, לא למדתי כלום, שאני לא מודע שאני... אז מה? מה הבעיה בזה אבל? מה הבעיה בזה? והוא לא מספיק טוב בעיניך? זה סובל. תסבור. מה הבעיה בזה? לא רוצה לסבור. למה לא? כי... ככה, אין לי איזה תשובה. לא, אני שואל. אתה מבין שאתה סובל רק בגלל שאתה לא רוצה לסבול? אתה מבין את זה? אתה מבין שאתה סובל רק בגלל שאתה לא רוצה לסבול? אתה מבין את זה? אתה יודע למה אתה סובל? נגלה לך? אתה לא רוצה לסבול. אם תשחרר את זה, אתה לא סובל אותו. אתה רוצה לא לסבול יותר לעולם? תיפטר מהמחשבה שאומרת אני לא רוצה לסבול. ויותר לא תסבול לעולם. ואיך אני יכול להתפטר מהמחשבה שאני לא רוצה לסבול אם אני רוצה? אתה רוצה לסבול? לא. מה שאתה צריך לעשות? להגיד לעצמך, אתה מבין שעצם שאתה אומר אני לא רוצה לסבול, זה גורם לך לסבול כאילו? כאילו אתה מרביץ לעצמך ואומר איי. אתה מבין את הכוונה כאילו? אתה תרביץ לעצמך, כאילו, מה הסיפור? כאילו, באתי אותך את זה. אה? תראה לי טיפה... טוב, מי אסביר לו? לא, זה כאילו, אני מבין, יש פה איזה פרדוקס, אבל אם לא אכפת לי... תן, תן לה להסביר, תן לה להסביר. חושבת שזה פשוט דיסוננס כזה. יש לך אמונה שאומרת, אני לא רוצה לסבול, ותכלס אתה חווה כל הזמן סבל, ודרך באמת להשתחרר מזה כשאתה... יש לך איזושהי אמונה שאומרת, כאילו יש משהו בחיים שצריך להיות הרמוני, ואני צריך לקבל, ואני צריך זה. וזה תמיד מתנגש לך עם דברים חיצוניים שמגיעים. אז ברגע שאתה משחרר את הרצון, את הרצון או הפתלות הזו בעצם להיות תלוי, או להיות מושפע ממצבים, כמו אני לא רוצה לסבול, אז בעצם אתה משחרר. זאת אומרת, תשאל את עצמך כאילו, מה גרוע בזה שהוא כזה? קרוב משפחה, לא יודעת מה, כאילו... לא, זה שהוא כזה זה לא קורה, זה שאני מושפע מזה, אני שזה אני רואה. טוב, מי רוצה להמשיך לתחקר אותו? נו?
התחלתי לתחקר אותו. תחקר אותו, תשאל אותו הזמן, למה, למה, הזמן, ועד שהוא יישבר. וואו, וואו, הוא תקוע שם, מתי את האנגל שלה? כולנו תקועים שם, אבל לא? הלמה זה את השעה כשעשרה יפה, הוא נותן תשובה, למה לי ניתן תשובה? כי אני טייף, פשוט לשאול. טוב, תקשיב, מה שמוזר פה בסיפור, שאתה לא קולט שיש פה לופ בכלל. אני רואה את הלופ, אבל אני לא... אתה צריך לשאול את עצמך שאלה יותר פנימית, למה בכלל יש לך רצונות? לך אחד פנימה. במקום למה אני לא רוצה לסבול, למה אני כן רוצה לסבול, או למה אני רוצה לסבול חצי. שאלה שאלה אחרת, למה אני בכלל רוצה משהו? עכשיו, מתי, למה רוב האנשים שפה באופן יחסי לא שואלים את השאלה הזאת יותר מדי? כי לא מבינים שזה שורש הפתרון, כי עדיין, טוב, למה אני לא רוצה את זה? כי אני לא רוצה את זה, למה אני לא רוצה את זה? לא רוצה את זה, אבל לא מבינים, זה לא מסתיים אף פעם. אני חושב שאני רוצה, כי אני מאמין שאם אני רוצה, זה יוביל אותי לאושר. ואתה רוצה אושר. כן. ולמה אתה רוצה אושר מלכתחילה? כי אם תרצה, זה יוביל אותך לאושר. ולכן אתה רוצה, בגלל שאתה רוצה אושר, לכן אתה רוצה...